טוב, אני הולכת לתת לכם הצצה לצימר הכי יפה בארץ. הנוף פה זה משהו מיוחד שלא רואים כל יום. תאמינו לי, יצא לי לבקר בלא מעט מקומות, אבל להתעורר לכל הטוב הזה? לא. זה חייב להיות גן עדן. תכירו את הסוויטה הקלאסית של נעימת החליל במושב אמירים. הכל פה מאוד מפנק ומפואר וברמה הכי גבוהה שיש. אם אתם מחפשים חופש, זה לגמרי המקום. הצימר כולל מטבח שמאובזר בכל מה שצריך לחופשה המושלמת. מקלחת נעימה ומשותפת, עם חלוקים מפנקים, ולא פחות חשוב, ממד אישי שלכם בתוך הצימר. בואו נצא רגע החוצה, היופי הזה מגיע מכל כיוון, הכל פרטי שלכם. זמן איכות ושלווה אמיתית שאפשר להרגיש מהרגע הראשון. ממש ליד הבריכה מחכה לכם מקלחת חוץ מושלמת בדיוק לימים החמים. אם ממשיכים הלאה, אפשר למצוא מיטות שיזוף עם ספסלים נעימים, וכמובן את הג'קוזי המושלם הזה, שברגע שנכנסים אליו, פשוט לא רוצים לצאת ממנו. ממש בצמוד מחכה לכם סאונה להשלמת האווירה. להזמנות אפשר לחייג למספר שמופיע על גבי המסך.